הזוהר הקדוש אומר שטבילה במקווה זה כמו יציאה מחוץ לאטמוספירה, טבילה במי גן עדן העליון וחזרה הביתה. כשאישה טובלת במקווה היא בעצם חוזרת לרחם היקום. יש נשים עם רגישות רוחנית גבוהה שכשיוצאות מהמקווה היא לבד מרגישה סוג של התהרות והתרוממות, מה ששום אמבטיה בבית או בריכת שחייה לעולם לא יכולה לעשות.